בבקשה, בואו תחתום לי כאן. כל התהליכים בסרטון כבר קרו. ציירתי, תיקנתי, ערכתי, עשיתי כל מה שיכולתי, אפילו כבר הוצאתי כמה חולצות. אבל עכשיו אני לא יכול להמשיך. אני נועם אברמוביץ', בן 18 מהוד השרון. לפני שנה, כשעוד הייתי בתיכון, ישבתי בשיעור וציירתי ציור. מהרגע שהחברים והמורים ראו אותו, שום דבר לא היה כמו קודם. מאות סוכנים פנו אליי בבקשה לפרסם את הציור בכל צורה שהיא, כמה שיותר וכמה שיותר בגדול. רק שזה עוד לא קרה. עם תמיכה רבה והמון עידוד מצד החברים והמשפחה, החלטתי שאני כן אעשה משהו עם הרעיון, ואני אוציא ליין חולצות מקורי שלי עם אותו הפורמט של הציור מהתיכון. קראתי למותג אברמס. הוצאתי 50 חולצות מ5 דגמים שונים, בכל המידות ובשלל צבעים. Great success! חברים קנו, התלהבו, עפו על החולצות. אני מת להמשיך, אבל אני לא יכול. בשביל לעשות את זה אני צריך כרגע 15,000 שקלים. בשביל זה אני צריך אתכם. אתכם! עזרו לי להכניס את העוגה הזאת לתנור. הבלילה מוכנה וטריה, יש בה מרכיבים מצוינים וכבר עכשיו אפשר להריח שיצא מפה משהו טוב. בואו להיות מהראשונים, לעזור ולתמוך ולדעת שבלעדיכם זה לא היה קורה. ועל הדרך, קבלו לכם חולצת אברמס מקורית לארון שלכם. בסך הכל אני רוצה לעשות חולצות של